וג'יינה. כן, הוא בדיוק, נכון, עשיתי את ההתחלה טוב. תומר יעיף אותי מהשיעור, צודק. יעיף אותך. בואו נחשוב. בואו נחשוב. וואלה, אריה, עשית לי את היום, שתדע לך, אני אוהב אותך, אריה. גם אני אוהב אותך, פירוש. לא היית נכנסת, פירוש. מה זה אומר? אני חושב שאני גאה. מה זה שלך, פרטנר? מה הכינוי? זבל? יוס, אני בפרטי. איזה קוקסין. מה? בדיוק כתבתי עכשיו. מה? מה? נגמר הזמן, חברים. מי? למה יש לך שלוש רגליים? תפת? יו, אה, אוקיי, אוקיי. נכון, הסיור טוב עוד? כן, כן. הפנים. פשוט צריך זין ענקים לגלגלים. אהו. ילד עם שיער ארוך. יחסית לכל דברים שאני צריך לצאת, ילדה ואחי. מה זה, מה זה הטוטוריאלים האלה? הגזימו? מה אתה עושה טוטוריאל הרגעי? ברור שהם הגזימו. כי לצייר ילדה לא מסובך, זה פשוט. כן? אם אתה רוצה לצייר ילדה מסובכת. זה לא פשוט, ויש את הטוטוריאל, כואב לי הראש. אוקיי. אריה, מה זה? מה זה? מה זה, מה אני אמור להבין מחר הזה? מה זה? מה זה? כמה דברים יש שם? כמה דברים יש שם, היפר? אני לא יודע, אני לא יודע מה אני רואה. תספור, תספור. גם את הדברים, כאילו, זה פשוט מחולק לקבוצות. אני אוהב גיאומטריה. זה שקר גס, אני לא באמת אוהב גיאומטריה. אתה יודע שאנחנו לא... גרל, no it's true. יס, יס קווין. מה זה? מה זה? מה? אין לו? זה מה שלקח לכם לצייר בחמש דקות האחרונות? עידו, לא מהסוף להתחלה, סתם. מהסוף, מהסוף. אתם גרועים, אתם גרועים. שקט, שקט! זה מה שהגיע אליי, זה מה שהגיע אליי. נורא אבסטרקטי, מי עשה את זה? אני מביא את זה. אריה, רביא אותה, זו אותה צורה בדיוק. לא הבנתי. זה היה כתיר טוב. אני קונקטים. אחד על צו. לזה לא ציפיתי, לזה לא ציפיתי. למה אתם לא מתחילים מהסוף? איך איקס זה דוד? דוד שאני משכנע סימוקית, ולובש נעלי בצל. איך אין, נו, זה הגיוני! מגן דוד פחות מגן, אני שווה. אני חושב את הפיר שלי טוב, דוד. שווה איקס, ילדה עם כובע טורקי או מרוקאי. תכי לכו, זה חזר להיות דוד בסוף. ליאור גאון, וואו. אוי, זה הרג אותי. יאו ליאור, הציור שלך, דוד. זה רציתי לרשום, יהודי פחות ישראל שווה טורקי, ואז אמרתי, רגע, זה מגן דוד וזה מגן. הדבר הכי מוזר מה זה לא הגיע אליי? דבק או בקבוק פיתה? אתה אידיוטי. אני לא יודע מה אתה מתכוון כי עכשיו אתה כותב גלוק. מה זה בקבוק פיתה? דבק פיתה. אה, הבנתי שזה דבק, אחלה, אחלה. אה, אני לא. אוי לא. אוי אוי, לא ראיתי את זה מגיע לשם. בוא נגיד. זה רק קטן שיכל. מה שיש כאן אדיב. אני קטן נכון. אוי ובוי. זה היה כמו מלבבון חמוץ, אחי. וזה לא גדול. זה לפחות נשמר. למוסין, כי יש, לסינים יש קטנים. אהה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 
אני מת, אני מת, זה מה שיצא לי. איך זה ננדו? איך זה הגיע לשם, יואו. אני של אריה אחרת. איך הייתי מתאר את נירי איתנם בלי אף? אה, זה אדם. אוי, שכחתי פה. זה אדם. מה זה המצדם? מה זה מצדם? מה שתית? הנה, רגע, לא. אומי גאד, אשכה. מה עשית? או! בא לי בסקוויט. אני לא עשיתי שום דבר. אני חשבתי... אתה יודע שזה באמת קרה חלקית? בלי הביסקוויט? מה? איפה שם יד על החולץ? אתה בעצם זה נשמר אז, כי אני נראה לי זה הגיע לי בסוף בסוף. לא, זה יכול להיות. אחד לאחד. תודה. גם מישהו אחר כתב על המניה. אוזנתים. איפה מתעצבן על המניה? אבל זה כנראה על המניה בזה. אתה התבלבלת בקרוב. לא חולץ, אני התבלבלתי לראשונה. ואז אני... שמו על מניה. אין לו. אני רשום על מניה, אני שמתי על מניה. אה, פאק. אופיך לביין. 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 לביין, לביין. מי שומן וחושב. פיתה, אני רושם לך אותו בפרטי. אוקיי, מה, לא זה, עשה לי ספויר. טוב, אני לא מסתכל. אני לא מסתכל. מישהו רשם פה מילה אחת. אוי, מהבוי. אוי, מהבוי, זה נכשל כל כך. נכשל מהר גם. מה, אני אשתור בזמן. צ'ינג צ'ונג. מה קרה? איזה ציור מדהים. מה זה? מור... על מג... אוכל... על מגורלי? אורלי, אורלי. אה, יופי, בגלל... אתם... מה שאתם עושים עכשיו, זה בדיוק המשפט. אני באמת, באמת... באמת. איך אומרים חלה באנגלית? וזה מאכל ישראלי, אז קוראים לזה חלה. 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 איתה לא מקליט לנו את הנודים שלא תשמעו. נו. שגד. זה לא נגמר. למה זה כזה ארוך? זה מה שהיא אמרה. למה לשחור אין גוונים? זה לא פרצוף, זה פיתה, אני מצטער. אוי, זה צויין. השקעתי המון בפיתה, ואז שכחתי מהדינוזאור. אה, זה פיתה. היה גווניה, ויש דינוזאור והגווניה עכשיו. יש, יש הרבה, יש הרבה. על עיר ועושה פשע. רגעו? אמרתי שאין תפוח, אבל. מה, לא דגיע ממני בכלל. אמר שזה הגווניה, כן. אה, אני כתבתי. זה גם נראה כמו הגווניה. כן, זה ממש נראה כמו הגווניה. הדינוזאור האמיץ מלוד גונב הגווניה. למה הוא מלוד? למה אתה מוסיף להם סתם דברים? היה חסר לי משהו. אבל הוא מוסיף לו... היה עוד משהו עם עגבנייה. מגיע לחנייה בחיפה. אה, אומי גאד, זה ה... אגתה ארדוויז'ן. מי זאת? לא רע. יש לו זמרים עם עגבניה? פאק, זה לא חנייה, פאק. אנחנו אחרי חינה, רוקדים בעלי. קראתי איזה חנייה. קטע לחוד, אני חושב שעשה חצי. מנפון חמוס, כנס עגבניה לצערנו. למה לצערנו? מה? מגיע לזה. מגיע לזה. אני חושב שהיו הרבה עגבניות. כן. מישהו אמר עגבניה לפני שהתחלנו? לא! אוי ואבוי! אוי ואבוי! לא ציפיתי לזה כל כך! היי להרים לי אלים. מה אתה אומר בכלל? רגע, אתה לא ציירת את זורי? אני... לא. מי צייר? ציור מדהים. זה? ליאור מדהים. וואו. וואו, כל כך לא ציפיתי לאונס. אה, לא, אז...
על איזה ירוק דיברת? הירוק אתה דיברת, אני דיברתי על ירוק נורא בו. זה הפך לאייפמן. סתם קרמבו, קרמבו זה כזה מקעיל. איך זה הגיע לזה? זה לא עבר אצלי, זה לא עבר אצלי בכלל. קרמבו על הראש, אני לא יודע. תפסיק להוסיף סתם דברים. יש לו קרמבו על הראש. לא, נו. המשפט הראשוני שלי טוב. נו, גם הציור הזה לא רע. כן, ציור טוב. מתלבטתם עכשיו מאורלי אלמגורלי. אתם יודעים, אתם יודעים שאתה על בעצם עכשיו מאורלי אלמגורלי במבחן. מי? אני מתלבט לאחר שאותם קרמבו. רגע, איפרגן, איך הבנת שזה איש תלוי? לא, זה ילד עיניים. זה ילד גבר. מה? ילד ילד גבר? איי, איי, איי. איך גם גיבוש. איי, איי, איי. לא, זה הגיע רחוק, חייבתי שזה לא הגיע רחוק. איי, נשמע נראה לי. זה הכל בחיים. אלעד שקורא, איי, עצוב. אני מחנך יהודה 2, יום גיבוש ואני בולד. וואו, זה... המדהים. יהיה רחוק. יוניסט מגנן. יפה מאוד, יפה מאוד. תראו את ההתחלה. וואו, איזה פיתה. אני הייתי כושר. איזה פיתה. אני רציתי לכתוב משהו אחר. איזה פיתה איט. אה, אוקיי. פיתה פיתה נקודה סט לטאה. זה טוב הרגע. הוא אוכל חלה, הוא נהפך ללטאה. חלה, לטאה. חלה, פיתה. אימא. מה היה? איפר, מה זה היה? אימא. עוד את מה זה היה אמור להיות? פיתה אוכל חלה, אז אני קרוקודיל דנדי. למה עד עכשיו הייתי במיוטחי? אתה צעיר הכל כל כך רואה. טפוס מנסה לענות. זה הדינוזאור השלישי, אחי. זה לא דינוזאור, אבל. דינוזאור. מה יש לו בגלל? דינוזאור הזה אוטומטית ירוק. זה כי רחוק. איפה בלי ידיים? אה, יש ציור. סליחה, זה כשהוא הציירים את הרבה. יש ציור זה. שונה ממה שכתבתי. צ'ינג צ'ינג צ'ונג צ'ונג. כמו זה תפוז חמוד. התפוז לא יודע מה הוא עושה. אני מת על זה שזה הגיע למעיין. צ'ינג צ'ונג. משהו, זה לא קבע את המשך. זה חזק לתפוז. זה תפוז כאילו. תעשה ספידרן, ספידרן, ספידרן. לא, לא ספידרן, לא ספידרן. ספידרן זה קשוח מדי. וואו, וואו. הרי, הכל טוב? אני השתעלתי קצת עכשיו, הכל בסדר. קצת? אני אוהב ראות, נראות בתנור, וואו. איך אני ממחיש ירוחם, בבקשה תעשו. מי? כן, אתה מכוער. וואי, איזה ציור כזה. אני לא יכול, התיאורים שלכם כאלה מושקעים. שלי לא. אפילו גוגל לא יודע מה אתה אומר. קיבלתי משפט עם שלוש מילים, שתיים מהם אני לא מבין. מה זה אחר הזה? היי! דלי. היי! זה דלי. יגלו, עוד פעם יש ממך עד. כן, אני חושב גם. אני גם חושב. יש פשוט נקודות לבנות. טוביטן? הכל שחור. מי זה? עם מתרומם. עם מתרומם. יואו! עוד אפוי. וואו, ההנחה הזאת לא הייתה לי טובה, נחנקתי. קובלסקי? לא, אז אני לא הבנתי מה הוא אמר. קובלסקי? עכשיו אני אהיה בתחילה בשלט. דורי בטן של אישה חובה. לא. לא הבנתי מה זה. דורי בטן של אישה חובה. אני במחסן בשחור. שניצל, למה יש על השניצל קשור? שניצול? שניצול? למה שניצול? ניסיתי לעשות הצללה. זה הלך ממש. אדוני, אל תעלב. הצללה למה? איפה יש פה הצללה? ניסיתי לעשות הצללה. תורים, בוא לכניצל. אוי, זה משפט טוב. רציתי לעשות חרוז עם ה-IQ מסוים, אבל לא הצלחתי, לא חשבתי על משהו. מה? וואו, איך זה הגיע לשם. אה, וואו, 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 פלוט לאקו. נראה לי הציור שלי טוב, אני חושב. אה, זה למה? זה לא סוס? לא, זה למה? אה, אני חושב שזה השפיך שלה. אני מצטער. איך זה נראה לך למה, אינפר, ואתה? זה למה? זה... זה לא חד גרן. קרן, אבל... קרן... חלל! מי... איזה שמן! איזה שמן!
אני אנסים. אני אנסים. כן, אני אתפרגן, אתפרגן. זה טוב. אני אסביר למי זה, אני יכול להבין מי זה. זה בורה. זה בורה. נייס. אני לא זוכר. כתבתי כל כך מהיר, רציתי לכתוב טורקיסטן. טורקמניסטן. אני לא. טורקמניסטן. מה טורקיסטן? זה לא דבר. גר בנגולי, ברדי מחמדו, זה הנשיא של טורקמניסטן. אני יכול לשים לך ראפ גוד יותר מהר מהמינים לפני שאני אקריא את המילה הזאת. גר בנגולי, ברדי מחמדו. קרנבולי. גר בנגולי. זה כן די טוב, זה היה קצת טוב. קצת טוב. כתוב שהוא של גרי, זה היה מורגע של גרי. אני רשמתי גרי, מישהו הפניט את זה פה. אני השמטתי, אבל זה לא הודגש, חלתי שזה סתם המבורגר. כך ילד. יפה, זה הגיע טוב. כך ילד. כך ילד. מה זה המבורגר הזה? גרי, כך ילד. המבורגרי מחיר. המבורגרי. כך ילד. המבורגר הכי טוב בעולם. לא זוכר כבר, אמרת. מעניין אותי, מעניין אותי מה הולך כאן. למה סינים? סינים מתנדבים, אני אשמע. אז מה זה? סינים! יש להם כובע של סינים! מעניין. אני רוצה ש... המשפט שלי לא קרוב לזה, אפילו לא... זה היה קרוב מ-18 פלוס. יפה. מאיפה? רחוק מזה. מה? אורי? מה הבעיה פה? מה זה? אני גם לא מבין. אתה באמת מחסן מיישים. אז אנחנו חזירים. לא יודע, לא קישרתי. לא שמים על שתי ידיים, שמים רק על יד אחת, יום טומטם. אתה לא שם לצלם. אוי, זה משפט מעולה שלי. ימי, פות שמירו. ימי. ימי. הוא אומר, רז. מי אומר את זה? מי יגיד? רז, אוקיי. זה סחת וגעלתי, זבובי רוחמי. זבובי רוחמי. אני אדמעות מימי אוכל קילניות למחר. מה שאמרתי זה? מה זה קילניות? קילניות למאכל, למאכל. למאכל פעמיים. עכשיו את הראשון, ואז היה לי מקום לשני. זה נהיה כמו מחליק, אתה יודע דבר הזה? זר לשן צהובה וזקנה. זר לשן צהובה וזקנה. הייתי בטוח שזה זר לניצול, אבל פשוט לא יודעתי, זה היה לי רק כמו שן. קילניות למאכל. אני שמרתי את הכל, כל ימיים, אחי. אני אציע למעיין לעשות לכם תפילין ציוטית. זה אחלה, אני צריך להציע את זה לצוות שלי בנוער. בדברים, תראו את זה.